עם לוחמי ומפקדי עובדה 98. עריות. עריות. בני אדם ועריות. הם חוו חוויות קשות מאוד. עזבו את הכל מהבית, באו הנה, חנו כאן בכביש קילומטרים. הצטיידו, יצאו לשטח. נלחמו כעריות מול מחזות זוועה שאי אפשר לתאר, והמשיכו להילחם, ונפלו, וקמו, והמשיכו. הרוח שאני פגשתי פה, כבירה. ישבתי עם המפקדים הבכירים, ועכשיו פה, עם החיילים והמפקדים. ראש הממשלה, תן לנו את החופש לפעול. זה מה שהם אומרים. תן לנו את החופש לפעול. אנחנו נקה אותם שוק על ירך, ואנחנו נבטיח את עתידה של מדינת ישראל, ויש לך פה את הטובים ביותר, הטובים ביותר, גיבורים ממש. ואני מצדיע לכם, לכל אחד מכם. אני מצדיע לכם, ותדעו לכם שכל עם ישראל עומד מאחריכם. עם ישראל עומד מאחריכם, סומך עליכם, ויחד... Yeah.